כי כולם מבינים מה זה ערך של תורה. אדם שיושב, אשרי מי שעמלו בתורה ועשו נחת רוח ליוצרו. אבל רבותיי, כמו שאמרתי, נפער חלל עצום. אבל אני חשבתי לעצמי שזה לא סתם. קודם כל, איך תדע מה היה צריך לבוא, איזה גזירה בר מינה, מי יודע? מי יודע? מפני רע נסף הצדיק, מי יודע מה הוא מנע בעצמו? אולי אפילו ביקש את זה. מי יודע? מישהו בהלוויה שם סיפר, אחד התלמידים שתיפגש אותי שם, אומר לי, הרב, אתה שמעת? אמרתי לו, מה? אומר לי, ביקשו מהרב, עליו השלום, כבר חודש עוטבים אחריו לעשות את זה, עצרת גדולה רצו לעשות. הרב אמר לו, לא עכשיו, לא עכשיו, לא עכשיו, לא עכשיו, והרב נפטר. קלט שיש פה איזה... עוד לא. אתם מבינים? זה... מי יודע מה היה צריך להיות? ומי יודע מה, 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 מה מחכה לנו בפתח, בעזרת השם רק דברים טובים, אבל אני אומר, כנראה שמן השמיים, מה שחזל אומרים, שאין לנו על מי לשאין על מישהו בשמיים, קדוש ברוך הוא גם את אלה שמתפללים, מי נשאר לנו? רבותיי, אתם יודעים כמה נפטרו לנו? מי שיספור בעשור האחרון, אתם יודעים כמה צדיקים הלכו לנו? זה לא נתפס בכלל. מרן הרב עובדיה, והרב שטיינמן, והרב קנייבסקי, והרב, איך קוראים לו, פוזנר, והיה גם את הרב הרב אוירבך, והיה את הרב זה בבני ברק, נו, איך ברח לי השם שלו, הרב גרנמן. רבותיי, מלא, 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 כל הקברניטים, כל התותחים שיושבים ראשונה במלכות, שאו הם על מנוחות עזבו אותנו להנחות. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? אין לוחשי לחישות בדור, כלשון הגמרא בתענית. אין לוחשי לחישות, מי שילחש, מי שיתפלל. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? תתפללו אתם. תפסיקו לסמוך על הצדיקים. אני עכשיו רוצה אתכם. אני עכשיו רוצה את התפילה שלך, שלך, שלכם. תצעקו. אל תסמכו על הצדיקים. תתחילו להבין שהכל תלוי בכם.